תודה לידידי הצעיר הרב מנחם בורשטיין. אני אפילו לא אמרתי שלום לידידי הרב בן דהן, מכיוון שבשעה 5:45 רק יצא ממשרדי, והנה אנחנו ממשיכים, פשוט הפגשנו את הישיבה עד שנקראתי לעמוד ולברך. כבוד הרבנים ואתן, מי שבידכן עכשיו היכולת לקדש שם שמיים. לפרשת מטות יש התחלה מיוחדת מאוד. זה הדבר אשר ציווה השם. ביטוי נדיר שלא מופיע הרבה פעמים בתורה. ורש"י מיד מתעכב, נביאים מדברים בכה אמר, זה אמר, שימו לב לרש"י, ולא אאריך כעת, אבל אפנה אתכם גם לדברי רבי יעקב קמינצקי בספר אמת ליעקב. והוא אומר שנשים לב, הביטוי הזה מופיע בעוד מקום, בשחוטי חוץ. כשאדם מקריב קורבן, הוא עושה זאת, ובעזרת השם כולנו מתפללים במהרה לזכות ולעשות זאת בהר מרום הרים, כאן בעיר הקודש. אבל אם הוא חלילה מקריב את הקורבן שלא במקום הראוי, העונש מאוד חמור. פרשת נדרים אנחנו מתחילים השבת. פרשת נדרים, איש כי ידור נדר או יישבע שבועה לאסור איסר על נפשו, לא יאכל דברו. זה הדבר, ביטוי מאוד מאוד מיוחד שמוזכר בתורה גם לגבי הקרבת קורבן וגם לגבי נדר. המכנה המשותף לשניהם זה הדבר שמייחד אותנו כבני אדם על פני בעלי החיים. יכולת דיבור. מסתובבת לפרה ברחוב, ועל ידי האמירה שלי, אני מקדיש אותך, בדקה הזאת חובה עליי להקריב אותה דווקא במקום המקודש. החלתי עליה קדושה על ידי המילים שלי, לא יותר מזה. דיברתי והחלתי עליה קדושה. מה זה נדר אם לא שימוש בפה להכיל קדושה על דבר? דיברתי והחלתי קדושה על חפץ, ואמרתי הדבר הזה הוא אסור עליי כהקדש. על ידי פה, על ידי אמירה, כבר הפכתי דבר למיוחד במינו, דבר שחלים עליו דינים מיוחדים. זה הדבר אשר ציווה השם. היכולת שלנו לקחת את הפה שהוא מותר האדם מן הבהמה ולהשתמש בו ולעשות בו דברים, ולהפוך גם את הדומם, את הצומח, את החי, להפוך אותם לקדושים על ידי שימוש בפה. עם ישראל יש לו מעלה מיוחדת, יש לו מעלה של קדושה, ולכן יש עכשיו את הזכות להיות חלק ממעלת הקדושה הזאת. כי כאשר תעמוד כלה מתחת חופה ותשמע את המילים הרי את מקודשת לי, זה יהיה אחרי שהן תפגושנה אתכם. היא תשמע את המילים הללו, הרי את מקודשת לי, מיוחדת לי. בגמרא יש ביטויים מקבילים. הרי את לי. הקדושה הזאת, המציאות של איש ואישה זכו שכינה ביניהם, שהקדוש ברוך הוא בא לבית שכזה, זה מגיע כאשר יש יסוד אבל של איש ואישה זכו. והזכות והקדושה והטהרה מתחילה בכם. כי תבוא לפניכן נערה, היא חושבת שהיא יודעת הרבה מאוד על העולם. יכול להיות שהיא גם יודעת הרבה, צודקת. היא חושבת שהיא יודעת גם הרבה על המשמעות של מה היא תשמע מכן. ובידכן היכולת ללמד אותה אמיתם של דברים. לא סטיגמות שהיא שמעה ומכירה ויודעת וקראה פה ולחשושים משם. את אור היהדות היא יכולה לשמוע מכן.
את אורה של תורה, את המיוחדות הזו של קדושה ושל אפשרות מדי חודש בחודשו לחדש מעמד נישואין. מעמד מיוחד כל כך, אפשר להתחיל אותו מההתחלה. אחרי שאתם תסבירו להן את המשמעות, אחרי שאתם תסבירו להן את היכולת של קדושה, להכיל קדושה שם במקום. ובידכן הדבר, והייתי מגדיר זאת כחוט השערה, בין קידוש שם שמיים לחילול שם שמיים. אנחנו משתמשים לפעמים בביטויים הללו בשפת היום יום, אולי אפילו קצת יותר מדי, אבל פה זה ממש כך. כי ברגע שכלה תצא מכן עם תחושת קדושה, עם ידיעה שהיהדות יש בה כל כך הרבה חוכמה אלוקית, שתועיל לה, שתיתן לה כל כך הרבה תוכן, אז כל הבית יכול להיראות אחרת. אין רב ואין בלנית שלא מכירים את האנשים אלו שהיא תגיע עם סיגריה בליל שבת למקווה לטבול. קדושת השבת יקרה לי מאוד, אבל אני לא יכול שלא להתפעל מזה שהיא מגיעה. לצערי גם היא תכבה את הסיגריה, עוד אף מלאכה. היא תכבה את הסיגריה כי לא נכנסים עם זה למקווה. אבל היא כבר שייכת, היא כבר חלק מכרם בית ישראל. זה בידכם. ואין ספק שמי שנקשרת אל המדריכה לפני החתונה, אתן תהיינה הכתובת הראשונה שלה לטלפון במידת הצורך גם אחרי. והיא תרצה ליצור קשר. והיא תשמור על כך, על טהרת בית ישראל, וממילא זה משמעותי גם הלאה. איזה פתח עצום יש בידכם. במילה החמה, ביחס, בחמימות שתשדרו, ואין לי צל של ספק, מתוך היכרות את מכון פרועה, שאתם תשדרו את היחס הזה כי הוא אצלכם אמיתי. כי הוא יהיה אמיתי. כי באמת תחושו אהבה לכל אחת שתבוא, ויש בכם אהבה לכל מילה בתורת ישראל, ותרצו להוסיף עוד קדושה, ולכן תעשו זו בצורה הזאת הראויה. יעזור הקדוש ברוך הוא, שתצליחו לממש את התפילה שהתפללתי כשהתחלתי את דרכי ברבנות. הייתה לי בקשה אחת. אמרתי, ריבונו של עולם, אני רוצה לאהב שם שמיים על הבריות, וחס ושלום לא להיכשל בדבר הלכה, לא לטעות בדבר הלכה. ומה הבקשה המיוחדת שביקשתי מריבונו של עולם, ושאני ממשיך לבקש אותה? להצליח לחבר ביניהם. כי זה לא תמיד קל. הרצון לאהב שם שמיים על הבריות מחד, והשמירה לא לסור מן הדבר אשר יגידו לך מן התורה המסורה לנו מסיני. הבקשה המיוחדת שלי הייתה ועודנה להצליח לחבר ביניהם. אני מאחל לכם שמתוך הלב תעשו זאת ותצליחו בסייעתא דשמיא אכן לחבר ביניהם, ותוספת הקדושה ותוספת האורה הללו יועילו לכל בית ישראל, ששלושת השבועות הבאים יהפכו לנו לימי שמחה, לימי גאולה וישועה.